איך לבנות דף פייסבוק מצליח כמו הצינור, זו שאלה ששאלו אותנו כבר לא פעם, וכל פעם שאני מדבר על לבנות דף פייסבוק שהוא מצליח, שהוא יהיה נכס ולא לרוץ ישר לממומן, ושהוא לא יהיה רק עם אלמנטים מכירתיים, אלא אלמנטים ייתוגיים או תוכן איכותי, אז יש פה באמת המון המון, זה יוצא הרבה הרבה מחלוקות האמת בנושא הזה. ואני תמיד רוצה לתת רגע את הדוגמה של הצינור, כי האמת שזה סיפור שאפשר ללמוד ממנו כמה דברים, ואנחנו ניכנס לזה, אנחנו נגיד ככה את התאריכים והזמנים ומה קרה שם, רק חשוב רגע להבין, כשאנחנו היום בונים דף פייסבוק, אוקיי, כשאנחנו בונים דף פייסבוק, ואנחנו דואגים לו לתכנים, ואנחנו דואגים באמת לכל הטקסט, ואנחנו דואגים להמלצות וכל הדברים האלה, אני חושב שזה ביפר, אוקיי, אחד הדברים הכי חזקים שעסק יכול לעשות לעצמו, זה ביחד עם Google My Business, ביחד עם אינסטגרם, ביחד עם טוויטר, כל הדברים האלה למעשה עולים בחיפוש בגוגל לגבי העסק שלכם, העסקים שלנו. וכשאנחנו מדברים על דף פייסבוק אנחנו רוצים שיהיה לו גם פאוור ברנדינג. היום כשאנחנו מדברים על הצינור למשל, הצינור אז הוא עם 1.2 מיליון עוקבים, זה היום, ויש לו, יש מאחורי איזשהו סיפור ככה מאוד מאוד מעין, אנחנו ניתן ככה גם כמה טיפים, אני אתייחס לגבי כמה טיפים שאני יודע שעושים בצינור, ובכלל בדפים מובילים כמו סטטוסים מצייצים, והפשוטה, ומה אשכנזי בעיניך, או תייר שאל אותי מה זה סחי, או כל מיני כאלה דפים שהם באמת מאוד חזקים, ארסולוג, כל מיני דפים שהם ככה מאוד מאוד חזקים, מאוד עוצמתיים, ואנחנו נראה שיש לכולם האמת איזשהו דבר אחד משותף, שאני מדבר עליהם גם בעוד הקשרים, כן, אנחנו נגיע לזה. אז אחד לגבי הצינור, גיא לרר, למי שיודע, היה בערוץ 10, בסדר, הוא היה בערוץ 10, ובערוץ 10 הוא פשוט החליט, הוא לקח החלטה לטפח דף פייסבוק, הוא קרא לדף פייסבוק על שם התוכנית, הצינור, ערוץ 10 לא השקיע שום משאבים, גיא לרר בא מיוזמתו, ואמר אני פשוט אפתח דף פייסבוק, ואני אעלה לשם קטעים מתוכניות, כי הוא יכול, פשוט כי הוא יכול. ממש הוא עשה את זה כתחביב, ובספטמבר 2017, באמת, בכל הקטע הזה של הפיצול, ערוץ 10 וערוץ 2, ערוץ 13 וכו', הוא עבר באמת לערוץ 2, ומה שקרה זה שערוץ 10 אומר לו, היי, תשמע, אתה הולך, אתה לא יכול לקחת את הדף פייסבוק איתך, הוא אומר להם דווקא כן, אני כן יכול, כי עשיתי את הכל לבד. היה שם משפט בכל אופן, ובסופו של דבר גיא לרר ניצח, כי באמת זה נכס שלו, ובגלל זה גם הנכס זה המשיך איתו. עכשיו מה שאנחנו יכולים ללמוד מזה, זה אחד קודם כל לטפח לעצמנו נכס. בסדר, היום כשאנחנו אומרים הצינור, תרשמו, אני רוצה שכל אחד פה ירשום הצינור בגוגל. פשוט תרשמו הצינור בגוגל, תעשו את זה. תרשמו הצינור בגוגל, ותראו איך דף הפייסבוק מופיע שם. שימו לב שהמלצות, אוקיי, טקסטים של המלצות שנכתבים, ביקורות שנכתבים בדף, הם מופיעים גם, אם אתם רושמים למשל דוקטור לינקדין או אבי צדקה בגוגל, אתם רואים את זה, וזה נכון פה עוד לעוד כמה בעלי עסקים שבדקתי את זה איתם אחד על אחד. זאת אומרת, הנקודה היא זה של דף פייסבוק יש המון עוצמה. מה זה הדבר הזה לא לפתוח דף פייסבוק? מישהו אומר לי, לא, אני מעלה הכל בפרופיל. מה זה מעלה הכל בפרופיל? בסדר, אז לפתוח דף פייסבוק. עכשיו, לגבי אני עוד שנייה אדבר על התחזוק של זה, של דף פייסבוק, ומה זה אומר, זה כן מאוד דומה לשאר רשתות, כן, תראו ככה דמיון, מה שכן שימו לב, הפשוטה למשל, הפשוטה, הצינור, סטטוסים מצייצים ועוד, זה קודם כל הוכחה לזה שהפייסבוק לא מת. אם מישהו יבוא אליי ויגיד לי, שמע, הנה, הדפים האלה הפסיקו לעבוד, אני עכשיו אומר לו, שמע, אני מסכים איתך, פייסבוק מתה. פייסבוק לא מתה, ממש לא. כל עוד הדפים האלה הם בועטים, חיים ובועטים. כשאני ראיתי את דף הפייסבוק של ידיעות אחרונות, הוזכרתי שם איזה כתבה, מי שזוכר לגבי בן דוד שלי שהוא טס לחול, עובר לגור בחול, ביחד עם עוד חלק מהמשפחה, אני ראיתי שם את התגובות, אין יותר חיות מזה, אין, פייסבוק לא יכולה להיות יותר חיה מזה, אין פלטפורמה שהיא, לא אגיד שאין פלטפורמה יותר חיה, רק שהיא חיה ובועטת, שחבל על הזמן. בסדר, אז אתם רואים סטטוסים מצייצים, אתם רואים שיתופים, אתם רואים תגובות, זה הכל אנשים אמיתיים, אז פייסבוק היא חד משמעית חיה, כל הפלטפורמות האלה, כל הדפים המובילים האלה, מוכיחים את זה, אנחנו רואים את זה בשטח, פייסבוק ממש לא מתה, פייסבוק חיה ובועטת, זה ככה אחד. עכשיו, מה שמשותף לכולם,
זה קודם כל מאוד מאוד עקביות. אני עכשיו התחלתי לעבוד עם עקביות וקצב בתדירות, כן? התחלתי לעבוד עכשיו עם הטכניון למשל. שימו לב, דף הפייסבוק של הטכניון, הוא בכל כמה שעות מעלה סרטון. זה לא יומד, סרטון, תמונה, עדכון. כל כמה שעות, לפעמים אפילו פעמיים בשעה. זה עקביות מטורפת, יש להם קהילה ודף הפייסבוק של הטכניון. אותו דבר בכללית, אותו דבר בעוד חברות מובילות, שהם פשוט לא מוותרים על זה. הם לא מוותרים על זה, אין יום שאין כל כמה שעות איזשהו פוסט. וככה כל הדפים המובילים, בסדר, שימו לב, כל הדפים המובילים עושים את זה, אנחנו רוצים להיות שם. אז באמת בלינקדין אני יכול לבוא ולהגיד פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, בפייסבוק הרבה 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 יותר, חייבים הרבה יותר, אם רוצים לבנות איזה. כן, אני גם חוטא בזה, אני גם לא מעדכן מספיק בדף הפייסבוק, כי באמת יש לי איזשהו ז'אנר כזה מסוים של תדירות. מה שכן, לעשות את זה, לעשות את זה, זה, אם אנחנו לומדים משהו, אז זה, מדפי פייסבוק, אנחנו מבינים את העוצמה שיש לדף פייסבוק, ואנחנו מבינים גם איך עושים את זה, בגדול. התוכן הוא המלך, כן, אני מסכים, הנה מישהו רושם פה תוכן, חד משמעית, זה שדף הפייסבוק של הצילום מביא כל פעם דברים מעניינים, ונוגע בנקודות מאוד נכונות של העוקבים שלו, בכל פעם מחדש, בכל עדכון של כמה שעות הוא עושה את זה, אז זה ברור, זה ברור, התוכן הוא חד משמעית חייב להיות מדויק ואיכותי, אין על זה עוררין בכלל, בסדר, אין על זה ויכוח. העניין הוא, קצת להרים לרגל מי רוצים יותר תוצאות, יותר מיתוג ברמה של לעלות בגוגל, זה לא אומר אולי יותר לידים או יותר זה, רק שזה כן יכבד אתכם. בסדר, אחר כך חבר'ה מגיעים למצב שהם אומרים, תשמע, עשו לי פרסום רע וזה, ואומרים, וואי, אם רק היה לי מיתוג יותר חזק בגוגל וכו'. אז זה כבר באמת עניין נושא אחר, אנחנו עוברים לנושא הבא.